מכבי חיפה. צ'קנה, נכנסתי מפיץ לרמת גן. חסן נותן לצ'קנה. חסן עם קרן קצרה, צ'קנה עם השני שלו. ואנחנו על היציאה כדאי, בחי השאר. איזה לג... נגד מכבי נתניה. מסעודי מחכה לכדור הזה. כבר שם את הספייל, מספרת. מסעודי מגיע, ובועץ קימא! ירושלים, הפועל חיפה. הנה עכשיו ההזדמנות. קריית אליעזר. אולי האחרונה, הגדול לרוסו. אלופת המדינה מול זאת שרוצה לקחת את התואר. ועדיין כבר לרוסו. מדקה 93, נותן צ'יפ. מטפץ. מהליצקו רפאי. הגדול לבטא! צמרמורת. באותו משחק הוא שיחק עם הנעליים של? שלא יוכלו. הם היו כוכבים. הגיעו לישראל בתור שכירי חרב. תפקידם היה לתת גולים, לעשות גליצ'ים, לקחת גביעים, ואז להמשיך למדינה הבאה, אבל כנראה משהו השתבש בדרך. מעין סינדרום ישראלי. למה אתה רוצה להיות אזרח? בגלל אני אוהב ישראל, אני אוהב אנשים, אני אוהב פה. בסדר? מי שלא מכיר, זהו ג'וואני רוסו, שחקן נבחרת קרואטיה בעבר. הייתי שחקן כדורגל, עכשיו שחקן קולנוע. אבל לא סרט כחול. דרמה. כוכב ריאליטי הוא פרשן המונדיאל שכאן 11 בהווה. קודם כל הוא כוכב. והוא הבין שכדורגל זה בידור, זו תרבות, והוא ידע להביא את האופי שלו גם מחוץ למגרש. אני... 1996 הגעתי להפועל בשבע, אלי גוטמן אותי. אני חשבתי חצי שנה, שנה, אני בישראל ואני הולך. היה אימון ראשון, נגמר האימון, אני חשבתי זה חימום. אני חשבתי זה עשינו חימום. פתאום מאמן אומר, יאללה, זהו. אמרתי, מה זה? חימום, ועכשיו אנחנו הבנתי מה קורה. אמרתי, אוקיי, שעה אימון וזהו. היה לי קל, ממש קל. אבל ברצינות, מה ישאיר אותך פה? קודם כל, אשתי. זה דבר ראשון. You wanna marry me? אהבה, יפה. קודם כל. ואתם? על מדינה, על הכיפי, על השכונה, על ששבש, על שווארמה, על פלאפל, כל יום שישי ושישי שבת. ואפילו גם עצבים ברמזור, אתה רק שנייה, פתאום... שנייה, אין סבלנות. עם מה שהשאיר את ג'וואני בישראל הייתה אהבת אישה, במקרה שקרלוס שקנה, זו הייתה אהבת הקהל. בכדורגל אצלנו, ברמת גן בעיקר חשוב הנשמה. אתה רואה שהוא בכל זאת, היום לא משחק, אבל הוא ברמת גן, הוא אצלנו. לא רק שהוא נשאר ברמת גן, הוא החליט להיכנס לקלחת הפוליטית ולרוץ למועצת העיר. קרלוס היה הבחירה שלי, בגלל מישהו, בגלל מה שהוא מייצג, בגלל התשוקה שיש לו לקדם את הספורט ברמת גן. אבל מה אתה רוצה לעשות לשנות ברמת גן בתחום הספורט? אין לנו מגרשים, יש כמה ילדים שהלכו לקבוצות אחרות. נכון. זה ניסוע כאילו לפתח תקווה בשביל לשחק כדורגל. קרלוס שקנה הגיע לישראל מארגנטינה לפני 15 שנה. שם שיחק בקבוצת הפאר ריבר פלייט. הגעתי לשחק כאילו עם כוכבים, כאילו... אורטגה, סביולה, מצ'רנו, דה מיקליס, מלא שחקנים שמשחקים באירופה. הוא חשב שרמת גן היא עוד תחנה בדרך, אבל בעקבות החיבוק והאהבה שהוא קיבל מהאוהדים במהלך מחלת הסרטן של בנו איגור, שלצערנו נפטר, הוא נשאר איתנו כאן. הם אוהבים אותו, אה? מעוגה. חלוץ. זה היה החלום שלו לשחק עם הכדור. רוב התמונות שיש לי שלו זה עם הכדור, לא משהו אחר חוץ מכדור. כשאתה רואה אדם, בעל משפחה, עם ילדים, זר במדינה, מתמסר לקבוצה שלך ולספורט בכדורגל שהוא סרט הפועל רמת גן, ודוחה לכמה שעות את הדאגות, אתה מבין שיש כאדם שהוא קודם כל מסור. הוא מסור לא לעצמו, הוא מסור למועדון, לקבוצה. זה מה שיפה שקרה לי פה בארץ. הזמן הקשה שלי, כאילו, היו איתי,
בגלל זה כאילו חזרתי גם לארץ, אני מרגיש את החברים שלי פה כמו משפחה, יותר כמשפחה. יש ברעים, אתה למטה, אתה למעלה, מבין עכשיו? מה אתה למטה, אתה מבין מה טעות עשית, אתה למעלה. אתה מבין עכשיו? אני מבין מה זה רעים, אני מבין באמת. פה רדר, זה לא פה פעם. עכשיו, אין לי כסף. מסודי פנוי, מסודי יכול לבעוט, ומסודי עושה יופי של תרגיל, אבל רוצה אבו רזק! אלן מסודי, שחקן נבחרת קונגו בעבר, הגיע לישראל בשנת 2004, ומיד הפך כוכב גדול. הוא שיחק בקבוצת אחים מצליחות, וחי חיי פאר, מכוניות ספורט וחיי לילה זוהרים. באירופה היה לי פרארי, מונדנה, היה לי פורש קריירה, היה לי מרסדס, אודי, היה לי כל. כילד שגדל בשכונת מצוקה, מסודי לא הצליח להתמודד עם הסכומים הגדולים שהגיעו אליו. הוא מספר שלא ידע להגיד לא לאנשים וחילק כספים בלי חשבון, מה שהוביל אותו אחרי הפרישה לגור ברחוב. נגמר הקריירה, אני כל הזמן שרק, אני אומר, אוקיי, אני שרק, אוקיי. פעם, אתה קם, אתה גיל הזה, וואו, מה אני עושה עכשיו? אין לי עבודה, אין לי דרכון, אין לי זה, זה כואב, אני בוכה, זה, מה? אני 14 שנים פה, בסדר, עשיתי טעות, אבל אני מגריש, זה פה מדינה שלי. למסודי אין אשרת שהייה בישראל ולכן אסור לו לעבוד כאן. הוא חי היום בעיקר מעזרה של חברים. בצרפת, שם גרים הוריו, הוא יוכל להתפרנס. אבל הוא לא מוכן לעזוב את המדינה מסיבה אחת ויחידה. שנל, ילדתו שלו ושל גרושתו הדוגמנית הישראלית, קריסטין. אני רואה ילדה שלי כל היום, אני בא רואה אותו כל היום. אתה לי קצת כוח. בקוז פה זה גם ממש לא קל. מה אני מרגיש, מה אני רוצה, זה באמת לרפאל, אני רוצה... עושה משהו בכדורגל, אתם מבין? אני מאמין שלא, אני מאמין... הוא עושה משהו גדול בכדורגל. זה רפאל דלה סוזה, שחקן כדורגל בן 20, שמסודי ראה בשכונה והחליט שהוא הדבר הבא. זה משהו מדהים, זה מספר אחד בעולם. יש לנו פה בארץ מספר עולם, אחד בעולם, מה היה? רונלדו, מספר שני, 39, הוא 41, 42. אני רוצה רק מישהו, לא יודע, באר שבע, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, אומר, אוקיי, מסודי, אני מכיר, אתה יודע כדורגל קצת. אבי שחקן הזה, אבי אותו. אני חושב שהוא יכל להגיע להיות בטופ ב-50 שחקנים הכי טובים בעולם. וואו. אבל דרכי הוא יכול להגשים את החלום שלו, נראה לי. לא רק למסודי יש דור המשך, גם לצ'קנה. מגיל קטן היה להם ברור מה להיות, מה הם אוהבים, רק כדור. אם אתה נותן לו כדור ומחשב, כדור. לא יודעת, משהו, ארטי, כדור, כדור. היום קרלוס בן 42 מאמן ילדים שיכולים להצליח ולהיות כוכבים כמוהו. הוא עצמו לא מוכן לשמוע על פרישה ועדיין משחק בליגה א'. לא רוצה כאילו לפרוש כאילו סתם ככה בגלל ש... לא יודע. אולי איזה מישהו אומר, זהו, אתה מבוגר, אתה סכן או פה ושם. לא, אני מאמין כאילו... על עצמי, עובד קשה. עבודה קשה זה אתם. בוא, סליחה. אז מתי אתה כאן? מה זאת אומרת כאן היום? בישראל. כל הזמן, כמובן. לא. מה? מה, אתה רוצה אני הולך? לא. אם אני עוזב, אשתי הורג אותך. נהנתם? תודה רבה. יאללה, אני חייב ללכת. אחלה. ביי, ביי. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. אצל ג'ובאני, 2:00 בצהריים. הוא מתעורר לפני שעה.